אז התחלתי ללכת, לא חשבתי בכלל לאן, רק רציתי ללכת, ללכת את כל הזמן. לא פגשתי בדרך אף אחד, כמה מצחיק להיות לבד. כי אני אוהב אותך כשאת מחייכת, יפה החיוך שלך, וכשאת בשלכת, הכל עצוב כל כך. למה בא לי ללכת? לא ידע, בואי נתחיל מההתחלה. כי אני אוהב אותך. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר. אז על מה את חושבת? שקטה ויפה כל כך. אז על מה את חולמת? גלי החלום שלך. למה בא לי ללכת? לא יודע. בואי נתחיל מההתחלה. כי אני אוהב אותך. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר. היו ימים בהם הרגשתי זר, אבל עכשיו הכל חזר.